שלום לכולן וברוכות הבאות לפודקאסט נשים מספרות רילוקיישן. אם זו הפעם הראשונה שלכן כאן, הפודקאסט נשים מספרות רילוקיישן נוצר על מנת לתת מקום לסיפורים של נשים ישראליות מכל העולם שנמצאות ברילוקיישן. יחד אנחנו שומעות את הסיפור הייחודי של כל אחת, את האתגרים והקשיים שעברה, ואת הצמיחה וההתפתחות האישית שחוותה. אני מאיה חן ואני המנחה של הפודקאסט הזה. אני בוגרת רילוקיישן לסיאטל ולאטלנטה בארצות הברית, סך הכל 11 שנות רילוקיישן. אני מעבירה תהליכי ליווי אישיים, כוללים ייעוץ לוגיסטי וליווי רגשי, ליחידים ולמשפחות לקראת הרילוקיישן. ובנוסף, אני מאמנת נשים למצוא בתוכן את האור ואת הכוחות שלהן בתוך הכאוס של החיים. והיום אני ממש מתרגשת לארח חברה טובה, שהכרתי אותה בסיאטל, וכמעט הפכנו לשכנות בבוסטון. יעל רובינשטיין פולק. יעל היא מאמנת אישית, מאמנת הורים ויועצת קריירה מוסמכת. היא מחברת בין עולמות הרילוקיישן, הייעוד והקריירה. היא עוזרת לנשים להשתחרר מהתקיעות שבנו סביבן במהלך החיים, והיא עוזרת להן להתקרב מחדש למי שהן ומה שהן. היום היא גרה בבוסטון עם בעלה ושני ילדיה, אחרי שעשתה מספר מעברים בתוך ארצות הברית, ואנחנו תכף נדבר על זה. אז היי יעל, מה נשמע? היי, איזה כיף להיות פה. תודה. וואי, ממש תודה שבאת להתארח אצלי בפודקאסט. את יודעת, אנחנו נפגשות כל הזמן, אנחנו מדברות כל הזמן, אבל זה עוד לא יצא. נכון. אז אני ממש שמחה שסוף סוף זה יתאפשר. טוב, את יודעת, אנחנו חברות ככה כבר הרבה זמן, והולכות לאורך הדרך מסיאטל לבוסטון. האמת אני לא זוכרת איך הכרנו בסיאטל, את זוכרת? האמת היא, זה סיפור, אני חושבת שאת פרסמת את איזושהי שידה שלך, הייתה לך איזושהי שידה כחולה, אני זוכרת ששלחתי לך גם תמונות, כי אני חושבת שכשזה עבר איתנו מרדמונד, כשעברנו לבוסטון, הייתה איזושהי שידה שאת פרסמת של אחד הילדים שלך, ואני אמרתי, אני צריכה את השידה הזאת, כי זו שידת החתלה הייתה, ואז בעלך ישראל בעצם הביא לי את השידה הזאתי, וככה הכרנו על הדרך כזה, והילדים שלנו שוהם, נכון, בעצם באותם גילאים, כן. והם באותם גילאים, וככה הכרנו, את קולטת, לאט לאט, איך כאילו משידה אחת, משידה כחולה, כן, משידה כחולה אחת, נכון, נהיה קשר כזה מדהים. הנה, זה רק בשבילכם נשים, אם אתם מקשיבות, תראו, אפילו מדבר כזה, שרק עושים איזושהי החלפה של ריהוט, אפשר להכיר חברה ממש טובה. לגמרי. וכן, זה היה מצחיק, כי באמת שאיך שהשידה עשתה את שלה, בואי נגיד את זה ככה, עד שנה שעברה. היא סחבה את כל הילדים שלי, אז תחשבי מה זה. היא סחבה את כל הילדים שלך, והיא סחבה גם את קורן לצורך העניין, ובאמת היא עברה איתנו גם את קורן, ובעצם גם כאילו, זה היה גם עם שוהם, מן הסתם. אז היא עברה, ובאמת שנה שעברה כבר היא אמרה, זהו, מספיק, תודה. וכשפירקנו את השידה, את יודעת, בארצות הברית הרי את יכולה לשים את הדברים בחוץ, בהרבה מהמקומות ולוקחים את זה, אוספים, ואז ראיתי ציורים בפנים של הילדים שלך. וואי. ואז הייתי חייבת לשלוח לך את זה, כי זה היה מעין סגירת מעגל באיזשהו מקום. ממש, יואו. אז זאת אומרת שבתכלס גם אנחנו עברנו באיזשהו מקום לבוסטון. לגמרי, כן, את האמת כמעט הגעתם לפה. נכון. לגמרי. טוב, אז בואי, אם כבר אנחנו ככה התחלנו לתוך כל זה, אז בואי תספרי לי קצת את הסיפור רילוקיישן שלכם, איך זה בכלל התחיל, איך הגעתם, מה היה היעד הראשון שלכם, כי אני יודעת שהוא לא היה סיאטל ולא בוסטון. הוא לא היה, נכון. יאללה, בואי תספרי קצת. אז היעד הראשון שלנו בתכלס הייתה עיר בשם אן ארבור במישיגן. הגענו לפה אוגוסט, עכשיו זה יהיה כבר 11 שנים שאנחנו פה. וואו. כן, זה הזמן כאילו מטורף, כאילו הזמן טס, אומרים הזמן טס כשנהנים, בלי שום קשר הזמן טס, זה פשוט כאילו מטורף כשחושבים על זה כבר 11 שנים שאנחנו פה, והגענו לאן ארבור כי בעלי, רועי, החליט שהוא רוצה ללמוד MBA, וככה MBA, מי שמכיר את התהליך, באמת אתה מכין את עצמך לפחות בין שנה לשנתיים לפני זה, ורוס זה שם הבית ספר, שם הוא התקבל, אחד מהבתי ספר שהוא התקבל, ומאיזושהי סיבה, את יודעת, זרקנו אותה, כמו, את יודעת, לוחצים על הכדור, של הכדור הארץ, זאת אומרת, לשם אני הולך, אז בחרנו את אן ארבור. עוד הייתם בלי ילדים? היינו בלי הילדים, היינו ממש מה שנקרא, עברנו שנה אחרי החתונה שלנו, היינו בלי הילדים, והגענו לאן ארבור, ואן ארבור עיר סטודנטיאלית מקסימה ביותר,
אוקיי. חמודה מאוד, קטנה מאוד, ושם בעצם התחלנו את החיים שלנו בתור זוג ללא ילדים, ואחרי שנה כבר הצטרף שוהם, מה שנקרא. אוקיי. טוב, אני לא אשאל אותך כרגע על הנארבור ועל, את יודעת, החוויה הסטודנטיאלית, כי האמת גם עשיתי את זה כזה כן, בפרקים אחרים, ואני רוצה שאנחנו כן. נגיע למשהו אחר, אבל איך הגעתם ממישיגן לסיאטל? אז רועי קיבל הצעת עבודה באמזון, ואיפה שהוא קיבל את הצעת עבודה, לשם הלכנו, שם בעצם הגענו לסיאטל, אחרי שנתיים עברנו לסיאטל. רצית לעבור? כן, רציתי לעבור. בואי נגיד את זה כך, אני אגיד את זה ככה, כשעשיתי את המעבר הראשון מישראל לעין ארבור פחות רציתי, זאת אומרת זה ממש הייתה שם את התלישות מהמקום שהמוכר לך, מהעבודה שלך, מהחברים שלך, משפחה וכדומה, אבל במעבר השני כבר בהחלט רציתי לעבור, זה גם היה מעבר שהיה לי הרבה יותר קל, הוא היה הרבה יותר נינוח, הרבה יותר כבר, אני הייתי יותר פתוחה לאפשרויות, אני כבר הייתי שנתיים בארצות הברית, האנגלית הייתה לי הרבה יותר קלה, זאת אומרת, יש לזה את הבנפט. כן, למרות שהפעם הייתי עם תינוק, אז זה הרבה, את יודעת, יש לזה תוספת של קושי של עכשיו ילד, ואיפה הוא הולך לגן, ואיך הוא יסתדר. נכון, נכון, נכון. כן, ועדיין זה משהו שהוא בא לי יותר בקלילות, ואני גם אגיד את זה אפילו, גם המעבר לבוסטון בפעם השלישית, היה לי בכלל הרבה הרבה יותר קל והרבה יותר כיף. זאת אומרת, ממעבר למעבר זה הפך להיות יותר כיף בשבילי. וכן, עם שוהם זה, אתה יודע, א' כל אני אגיד ששוהם היה, אני אגיד את זה ככה, השנה הראשונה עם שוהם לא הייתה הכי פשוטה שיש, אבל אחר כך כבר היה הרבה יותר קל. ושוהם בעצמו, באמת, הוא לא היה תינוק אובר קשה, משהו שמצריך ממני משהו, בשנה השנייה כבר זה היה הרבה יותר נינוח וכיף גם. אז כמה שנים גרתם בסיאטל לפני שעברתם לבוסטון? 7 שנים. 7, וואו. כן. את יודעת, 7 שנים, כמו שאני גרתי 10 שנים בסיאטל, זה הרבה זמן, זה כאילו, את כבר מכירה, ויש לך חברים, ואת מכירה את המקום, ואיפה נוסעים, ואיפה קונים, אז מה גרם לכם עכשיו להגיד, טוב, מספיק לנו עם הנוחות, אנחנו ממש רוצים עכשיו להכניס את עצמנו שוב לתוך בלגן של לעוד איזה משהו, לגמרי. אני אגיד לך מה, אנחנו, רועי ואני, לפני שעשינו את המעבר הגדול לארצות הברית, שנה לפני זה עשינו פה רוטריפ, ועשינו רוטריפ שעובר בעצם מניו יורק, אפסטייט ניו יורק, וושינגטון, ממש רוטריפ מטורף של 2-3 כזה, וכשאחד מהאזורים שהגענו להם היה בוסטון, ואיך שהגעתי לבוסטון אני הרגשתי פה איזשהו וייב מדהים, אנרגטי, יש פה איזשהו אנרגיה במקום הזה, מאוד מאוד כיפית, מאוד שואפת אותך, מאוד רוצה להיות פה, ואני כשהייתי פה אמרתי לרועי, פה אני רוצה להיות. עכשיו זה לפני שהתחתנו, לפני זה, אבל ידעת. פה אני רוצה להיות. ידעתי, היה משהו שמשך אותי באינטואיציה למקום הזה, וזה נשאר איפשהו בראש מאחורה ככה, ובאמת עברנו לארצות הברית, אז הגענו עין ארבור וסיאטל, ובסיאטל כשהגענו אחרי כמה זמן אמרתי לו, מתי אנחנו עוברים לבוסטון? אחרי זה שנתיים, מתי אנחנו עוברים לבוסטון? וזה תמיד לא איטים, זאת אומרת, זה היה, את יודעת, גם ילדים וגם שוהם וגם באיזשהו שלב קורן הצטרפה, אז אתה יודע, מתי, באיזשהו שלב אמרתי, די, משהו קורה לי לבוסטון, אני רוצה בוסטון, זה הייתה בעצם, זה בא מהמקום שלי, בפעם הראשונה זה באמת בא מהמקום של רועי, בפעם השנייה לצורך העניין זה בא מהמקום שלי, ויאמר לזכותו של רועי שהוא זרם איתי, כמובן שאני חושבת שגם מה שהתאפשר פה, בסופו של דבר בדיעבד זה גם עברנו, את יודעת, הייתה קורונה, אנשים עבדו מהבית יותר, כן. זה משהו שהעולם יותר מוכן לזה היום, שנעבוד יותר מרחוק גם, ובאמת בעבודה שלו קיבלו את זה, וככה זה התאפשר, ובאמת עשינו את המעבר הזה. מצד שני, את יודעת, זה חלום שהיה לך מההתחלה. כן. כאילו היה לך איזשהו ויז'ן, בוסטון. ידעת שאת רוצה להגיע למקום הזה, אבל לא ידעת מתי. ואני חושבת שהרבה פעמים יש לנו חלומות בראש, וחלק מה שאני מבינה היום זה שצריך לשים אותם שם, אבל כאילו לשחרר על מתי הם יגיעו, בדיוק באיזה דרך הם יגיעו. והנה, החלום שלך התגשם, זה רק לקח אולי את 10 שנים. זה לקח כמה שנים טובות, כן, אבל זה בסדר. זה כנראה, את יודעת, אני מאמינה שפעם מישהי אמרה לי, או כל עכבה זה לטובה, ואז היא תקנה אותי, אני אמרתי כל עכבה לטובה, והיא תקנה אותי ואמרה לי כל עכבה
זה מדויק. כן. ומאז אני לוקחת את זה ואני לגמרי עם זה שכל דבר שהוא מגיע בזמן שלו, כל דבר, כל עכבה היא מדויקת, היא הכי נכונה, ובאמת עברנו בתקופה שהייתה הכי נכונה מבחינתנו, זאת אומרת גם מבחינה משפחתית, גם מבחינת אני האישי שלי, במקום שאני נמצאת בו נגיד לצורך העניין בעבודה שלי. אז הכל מתחבר במקום הזה, וכן, אני מסכימה איתך. כן, זה הכי קשה כשמשהו לא מסתדר, לבוא ולהגיד לעצמי, טוב, תקשיבי, מאיה, את מאמינה שאין עיכובים, שיש דיוקים, שזה יגיע בסופו של דבר, כשזה הזמן הנכון לך, זה הכי קשה להגיד את זה, ואני חושבת שנגיד היום, אנשים, יש המון אנשים שרוצים היום לעשות רילוקיישן, ולא מסתדר להם כרגע. ואת יודעת, מצד אחד יש את המקום שאומר, יש לך חלום, לך עליו, ותצעק את החלום, ותגיד מה שאתה רוצה, ותעשה את הכל, כי זה אפשרי. מצד שני, האמונה שתצעק את החלום, אבל אתה לא בטוח, או אתה לא יכול לדעת מתי ואיך הוא יתגשם. נכון, נכון. ואני חושבת שזה היופי בדבר, זאת אומרת, אני לא יכולה לשלוט בהכל. אני לא יכולה. ממש. החיים שלנו הם לא כאלו שאנחנו שולטים בהכל, וזה... שולטים במעט מאוד, בוא נגיד את האמת. לגמרי, אנחנו לא באמת יכולות לשלוט בהכל, ואנחנו לומדות לחיות עם זה, זאת אומרת, עם השנים. עכשיו, יש כאלו נשים לצורך העניין, כי אני מדברת יותר בצורה של הנקבה, מן הסתם, כן. יש נשים שבמקום הזה קשה להן לשחרר את השליטה, כי הן רוצות מה שנקרא שזה יהיה ב100% בידיים שלהן, וכשזה לא בידיים שלהן ב100% שליטה, אז נורא קשה להן במקום הזה, וזה סוג של מיינדסט, וזה עבודה, וזה בעיקר עבודה, מה שנקרא עבודה אישית, התפתחותית. נכון. כמה אני מוכנה רגע לשחרר את החלום הזה ולהגיד, אוקיי, זה החלום שלי, אני לא יודעת איך הוא יקרה, אני גם לא יודעת מתי הוא יגיע, וזה בסדר, אבל אני חושבת גם שזה, את יודעת, זה החלום, וזה אומר, אוקיי, אני לא יודעת מתי הוא יקרה וזה, אבל גם מתישהו, את יודעת, קצת לטפטף את זה, קצת לנסות להגיע, קצת את עושה איזשהם חיבורים. אני לא ידעתי אז לפני 11 שנה, סליחה, זה היה יותר מזה, זה היה ב-2010, 14 שנה שעשינו את הטיול, שאמרתי, פה אני רוצה להיות, אני לא ידעתי שזה מה שיהיה, אבל עובדתית זה לא עזב אותי, וכל כמה זמן אני טפטפתי את זה באיזושהי צורה. כן. זאת אומרת, הייתה פה התכווננות מסוימת, ועובדה, היום אני נמצאת במקום שרציתי להיות. נכון. אז אני אומרת, אם יש לכם חלומות, תגידו אותן, תוציאו אותן, גם אם כרגע זה בלתי אפשרי, תתכווננו למקום הזה, כי כנראה החלום הזה הוא מדבר את הקול הפנימי החיובי שלכם, את האינטואיציה שלכם, כל אחד תיקח את זה, יש אחד שתגיד שזה, את יודעת, מלמעלה, יש אחד תגיד ככה, כל אחד איך שהיא תרצה לקרוא לזה בהגדרה שלה, אבל באמת אם יש לכם את החלום שלכם, אל תשחררו אותו בקלות, תנו לו מקום, תנו לו ספייס, נכון. תגידו את הדבר הזה, כי מתישהו, איכשהו, גם אם הוא לא יגיע במדויק כמו שרציתם, הוא יגיע בצורה עקיפה. בדיוק. וזה משהו שהוא חשוב להגיד את זה כן. ככה. נכון, אני מסכימה, כי בדיוק אתמול דיברתי עם איזושהי מישהי, וכרגע יש לה איזה קושי עם הרילוקיישן, שהיא ממש רצתה נורא לעשות, וכבר כאילו הייתה במחשבה על הדבר הזה, וזה כרגע לא מסתדר. אז את יודעת, אמרתי לה, אני יודעת שזה הכי קשה בעולם, וכאילו אני אולי קצת פריבילגית להגיד לך את זה עכשיו, אבל תמשיכי עם זה, זאת אומרת, תמשיכי עם התכווננות לזה שאת רוצה, ותשחררי את המתי, תשחררי את האיך, ואני מאמינה ממש, כמו שאת אומרת, שאם זה החלום שלנו, אז הוא יתגשם, אבל אנחנו לא יודעים, אנחנו עוד לא יודעים באיזה דרך, באיזה עיכול של החיים, מה יוביל לדבר הבא, אבל כמובן גם צריך להיות פתוחים לזה, כי את יודעת, לבוא ולהגיד, אוקיי, זה החלום שלי, ואז לשבת רגל על רגל, כמו שנכון, הסרט של הסוד, וכאילו לחכות שמשהו ייפול עלינו מהשמיים, לא, נכון. זה לא יקרה. נכון, נכון. זה מתחבר למשפט של מוכנות פוגשת הזדמנות, של סנקה, אם אני אומרת השם שלו נכון, זאת אומרת, יש לי את ההזדמנות, השאלה אם אני מוכנה לזה במקום הרגשי, את יודעת, הרבה פעמים אומרים, מישהי תגיד, כן, אבל לה יש מזל, לה יש מזל, תמיד יש לה מזל, ואז אני באה ואני אומרת, זה לא שלה יש מזל, רק נופל כל הזמן המזל, כאילו, נכון. כמו לא, את יודעת, כמו איזה שמטבעות או מה שזה לא יהיה, זה פשוט כי היא, אותה אחת במקום הרגשי, מוכנה לקטוף את ההזדמנות הזאת, היא לא מפחדת מהלא, היא לא מפחדת מהניסיון, היא מוכנה לקטוף את ההזדמנות, וגם אני לצורך העניין, זה משהו שאני למדתי במשך השנים, כשבאו להזדמנויות שונות, אם אני הרגשתי שאני לא יכולה, אז אמרתי ישר את הלא, באופן כאילו ככה, אני ישר אמרתי את הלא, במקום שנייה רגע לחשוב על זה, ולהגיד רגע, מה יכול כן לקרות פה? מה ההזדמנות הזאת יכולה להביא לי? וכששיניתי את המיינדסט הזה,
אז באמת גם ההזדמנויות האלו, לצורך העניין גם עם תח עם הפודקאסט הזה, אנחנו דיברנו עליו שאנחנו נעשה אותו כבר לפני איזה נכון. שנה, שנתיים, וזה לא קרה, וזה היה בסדר גמור, ועכשיו זה הזדמנות, כי זה באמת מתאים גם מבחינת המקום של הרגש שלי, גם מבחינת העבודה, גם מבחינתך, הכל מתחבר בדיוק בנקודה הזאת, כי באמת יש את המוכנות הזאת, ואל תוותרו לעצמכם, על עצמכם, תרשו לעצמכם את מי שאתן ומה שאתן. יש פה משהו שהוא מאוד מאוד פרייסלס במקום הזה, בעיקר אצל נשים, שיש לנו, ואני אגיד את זה ואני אדגיש את זה, בתוך הרילוקיישן, יש לנו נטייה לוותר על עצמנו למען החלום של הבן זוג. עכשיו גם אני עשיתי את זה, למען החלום של הבן זוג, עשיתי את זה, והיום בדיעבד אני יודעת שצריך להתנהל אחרת בשביל חלומות של אחרים גם. כן, אני חושבת, אני רואה את זה המון במשפחות שעוברות, ובאמת נשים שעוברות, שכל ההתכווננות של ההתחלה, ההתכווננות לטובת, שוב, הבעל, הילדים, שהם יצליחו, שהם יסתדרו בבית ספר, שהם ימצאו חברים, שהוא יסתדר בעבודה, וזה לרוב נשים, בסדר, זה לא חייב, נכון, שיש גם הרבה פעמים שהאישה עובדת, יש גם גברים, יש גם מקרים אחרים, אבל באמת לרוב, זה יוצא שהאישה שמה את עצמה במקום של אני אעזור לכולם, ואני אסתדר אחר כך, וזה תמיד מזכיר לי את הדיאגרמה הזאת, שיש של חשוב ודחוף, שאנחנו מטפלות בעצמנו רק כשאנחנו מגיעות לקטגוריה של דחוף וקצת חשוב, בוא נגיד ככה. נכון. ובכל השאר אנחנו נטפל, וגם אני הייתי במקום הזה, אני חייבת להודות, זאת אומרת, עברתי בפעם הראשונה, אז באמת בעלי ישראל, הוא התחיל לעבוד במייקרוסופט, ואני הייתי עם הילדים בבית, והיה לי הכי חשוב שהם יסתדרו, שהם יתקלמו, וידעתי מראש שאני שמה את עצמי במקום אחרון, נגיד ככה. לגמרי. אני עשיתי את זה גם באמת בשנתיים הראשונות, שמתי את עצמי במקום האחרון, ובאמת יכולתי לראות את ההבדלים כבר אחרי שנתיים, שלוש, גם אחרי 3 שנים גם קורן הגיע. שם באמת עשיתי כבר מה שנקרא גם תיקון חוויה להיריון הראשון שהיה לי עם שוהם, ובאמת שם יכולתי לראות את זה, זאת אומרת, יכולתי לראות, כי שם התחלתי בעצם, בחרתי ללכת וללמוד אימון אישי ואימון הורים, עשיתי את ההכשרת מאמנות שעשיתי, ובאמת שם יכולתי לראות דרך ההכשרה, מה התהליך שאני עוברת ומה קורה שם, ואיך כן אפשר לקיים גם אותי בתוך המשוואה הזאת. אנחנו נשים באופן כללי גם, זה משהו שלימדו אותנו כשהיינו קטנות יותר, נורא להכיל, נורא, את יודעת, לחבק, נורא לתת מקום אחד לשני. זאת אומרת, את יודעת, אני משחקת במשחק מסוים, והילד רוצה לשחק במשחק מסוים כשאני קטנה יותר, אז תוותרי לו, זה בסדר, הוא גם רוצה, זכותו גם, את יודעת, במקום הזה. עכשיו, זה בסדר לעשות את זה, רק שכחו, את יודעת, לעודד אותנו ולהגיד לנו, אתם יכולות גם. כן. אתן יכולות גם לעשות מה שאתן רוצות לעשות, וזה בסדר גמור להגיד, אני עכשיו עושה את מה שאני רוצה. אני עושה את שלי, יש לי say במקום הזה, יש לי פה עמידה, יש לי פה עמוד שדרה זקוף, ואני גם חלק מהמשוואה הזאת, הרי הבאתי ילדים לעולם, אני חלק מהמשוואה הזאת, וכמה שאני רוצה להיות אימא, יש כאלו גם שבוחרות אומרות, אני עכשיו רק אימא, זה בסדר גמור לבחור את זה, אני כן באה ואני אומרת, תמיד תדאגי לעוד משהו בשבילך, כי אי אפשר לדעת אף פעם מה יהיה, אבל כל עוד את עושה את המקום שלך ממקום שהוא שלם, ממקום שהוא בטוח בעצמך, את תהיי בסדר גמור. וגם מקום בוחר, אני חושבת, שכאילו, כשאני עברתי באמת, זו הייתה הבחירה שלי להישאר עם טליה בבית, ובאמת להיות אימא במשרה מלאה, והייתי, אני יכולה להגיד לך שהייתי שלמה עם זה ב100%, עם הבחירה הזאת. אצלי, תחילת ההתפכחות או השינוי התחיל שכבר זה לא היה מתאים לי. ואז הבעיה הייתה שהגעתי למקום של, אוקיי, זה לא מתאים לי, מי שהייתי פעם הייתי, ועכשיו מי אני? מי אני? מה אני? מה היכולות שלי? הייתי כבר תקופה מסוימת בלי עבודה, אז איך אני ממלאה את המקום בקורות חיים, איך אני מתחילה לתרגל את האנגלית, זאת אומרת, הגעתי למצב שבו הרגשתי שאני פחות, שיש לי פחות ערך, ומתוך המקום הזה, איך אני בכלל, לא ידעתי אפילו, איך אני מתחילה להוציא את עצמי מתוך הבור הזה. נשמע לך ככה מוכר, כאילו גם אצלך זה היה ככה?
כן, עוד פעם, אני חושבת שאת יודעת, זה תלוי תקופות. אנחנו עוברות מתקופה אחת לתקופה השנייה, בין אם את לבד מגיעה ובן זוג, או מתחתנת לצורך העניין, מביאה את הילד בפעם הראשונה, מה קורה בחיים שלך בתקופה הזאת, זה נורא נורא תלוי בהרבה משתנים בתוך הדבר הזה. ואת יודעת, כמו שאת הגעת לנקודה הזאת, שאת אומרת, אחרי תקופה מסוימת, מי אני ומה אני? כאילו עשיתי את זה X, אבל רגע, מי זאת מאיה שלפני הילדים? אותו דבר גם יעל, מי זאת יעל לפני הילדים? וזה הכובע שאנחנו הכי שוכחות מהרגע שהפכנו להיות אימהות. מי אנחנו היינו לפני שהיינו אימהות? והנטייה היא באמת לבוא כי יש לנו ילדים, ובואי, אנחנו מגדלות את הילד הזה, את הילדים שלנו במשך 9 חודשים בבטן, ואנחנו דואגות, ואנחנו הולכות לעשות את כל הבדיקות, ואנחנו עושות הכל מהכל כדי שהילד שלנו יצא הכי טוב שיכול להיות. וכמובן מתמודדות עם מה שקורה בהמשך כשילדים נולדים. אנחנו ישר, את יודעת, זה הלב שלנו, הילדים שלנו הם הלב שלנו. ועדיין הלב שלנו, לפני שהוא של הילדים שלנו, הוא הלב של הילדות הקטנות שאנחנו היינו. נכון. וזה משהו שאנחנו שוכחות, ועל זה דרך אגב מה שאני עושה גם בעבודה שלי היום, אני בעצם מחברת אותן, בתוך התקופות השונות שהן נמצאות בו, לילדה הקטנה שבהן. כי הילדה הקטנה שבהן, זו אותה ילדה שידעה בדיוק מה היא רוצה לעשות שתהיה יותר גדולה. זו אותה ילדה שידעה בדיוק מה מקפיץ לה את הלב. אוקיי? וההורים שלנו, לא מתוך מקום לא רע, לא מתוך מקום שאת יודעת רוצים לעשות לנו לא טוב, באמת כיוונו אותם מתוך מה שהם ידעו. זה הכל, זה כל הסיפור. מה הקפיץ לך את הלב כשהיית ילדה? מליק מצטער, היום את יודעת, זה נורא מצחיק, אבל כאילו, הקפיץ לי את הלב, את יודעת, כשהייתי קטנה, אני מאוד אהבתי תנועתיות, אני כל הזמן הייתי מסתובבת ורצה ורוקדת ושרה, אני הייתי מאלו שרוקדות ושורות בחדר אל מול מראה, ונהנית מהדבר הזה, אוקיי, וגם היה את החלום הזה של יום אחד להיות על במה, והיום אני סוג של על במה, נכון. סוג של על במה, וזה היה החלום שלי, ואני מאוד מאוד אהבתי את זה, ומאוד אהבתי ריקודים, ומאוד אהבתי שחייה, אני הייתי שחיינית מאוד מאוד טובה, אז כל מה שקשור לתנועה והכל וזה, ועד היום אני מגלה שזה מקפיץ לי את הלב, לצורך העניין את לא רואה, אבל יש לי פה גם טרמפולינה. באמת? טרמפולינה שאני היום לוקחת את זה יותר למקום של כושר וזה, אבל אני כן אשים לי את המוזיקה, ואני כן ארקוד, ואני כן אקפוץ, ואני כן אעשה את הדברים האלו של הילדה הקטנה, כי מה קורה כשאנחנו בזרימה הזאת? אני מתחברת ללב של הילדה הקטנה, אבל אני מתחברת לעשייה הזאת, שם נמצאת היצירתיות שבי, ואני רוצה לחיות את היצירתיות שבי. זה מצחיק, אבל שנייה לפני הפרק, הלכתי, וכדי להרים באמת את האנרגיה, ככה שיהיה לי, כי זה מה שאני עושה תמיד לפני הפרקים, שמתי מוזיקה, ורקדתי, גם כי זה כל כך, גם אותי, מוזיקה ממש ממלאה. זה אחד מהדברים שאני הכי אוהבת. לגמרי, וזה אחד מהדברים שאנחנו בתור הורים, אני חושבת שזה אחד מהמתנות הכי גדולות שאנחנו יכולות לתת לילדים שלנו, זה שכשאנחנו רואים אותם בזרימה, כשאנחנו רואות אותם בזרימה, זה לא להפריע, זה תנו להם להיות מי שהם, כי בנקודה הזאת, נגיד שלצורך העניין קורן עכשיו קיבלה, יש לשום יום הולדת עוד שבוע, וגם ביום הולדת של אחד של השני, כל אחד מקבל איזשהו משהו קטן, והזמנו לה... שווה. לגמרי, שווה. הזמנו לה, היא ביקשה 3D פן. זה פן כזה, אני לא יודעת אם את מכירה, שהוא מתחמם, את שמה מורחות כזה פלסטיק בפנים, וזה יוצא ממש... כן, שמעתי על זה. צורה כזאת, חמוד מאוד, אבל מה שיפה זה, שהיא אתמול ישבה במשך שעה שלמה, וממש עושה, ועובדת על זה, על הקווים וזה, ושם זה הדיוק שלה. עכשיו אני בתור אמא יכולה להגיד לה, קורן, השעה 6:30, קדימה, בואי נזוז, ודווקא בנקודה הזאת בחרתי שלא נזוז לארוחת הערב וזה, כי אני רואה שהיא בזרימה שלה, זאת אומרת באותה נקודה, אני מרשה לה להיות מי שהיא. היא לא צריכה, זה התפקיד שלי בתור ההורה, בין היתר, חוץ מאשר שאנחנו נותנים להם את הגבולות, ואנחנו נותנים להם מה מותר ומה אסור, אנחנו גם נותנים להם את מה שכן. ואני נתתי לה את המקום הזה, ושם את רואה את היצירתיות, כי קורה משהו ביצירתיות הזאת, כן. המוח עובד, החיבורים מתקיימים, הקישוריות במוח, מה שקורה מתחברות, אז יש משהו, ואני חושבת שאצלנו פשוט פחות הרשו לנו את הדבר הזה, נכון. נגיד אם אנחנו הולכות לדור שלנו, אני בת 40 היום, אני בת 46. נתתי לך 35, נתתי לך פחות. תודה.
בכוונה, אני תמיד נותנת את הפחות, כי אני לא יודעת זה, אבל את יודעת, אני חושבת שפשוט פחות נתנו לנו, ושם היה פספוס של הרבה מאיתנו אנשים, אנחנו נראה את ההבדלים היום בין נך וביני נגיד, לבין נשים היום שהן בנות 25, הן יודעות הרבה יותר, משהו שם קורה, יש איזשהו דור ששם משהו שם קורה, כי הן גדלות מן סתם בצורה אחרת, כי גם הטכנולוגיה, המדיה, הכל נכון. השתנה, אבל דווקא במקום הזה, אני כן כאילו אומרת, לא כאילו, אני אומרת, תנו להם את המקום הזה לילדים שלנו, אבל גם תנו לעצמכם, תתחברו בחזרה ללב שלכם, כי הלב שלכם הוא מבקש שינוי, וכשאת דיברת איתי קודם, זאת אומרת, מי אני ומה אני, זה בדיוק הנקודה שהלב שלך ביקש ממך, ממש הוא מבקש ממך, תעשי שינוי, מאיה, בבקשה תעשי שינוי, אני רוצה אחרת, הלב אני רוצה אחרת, אוקיי? וזה המקום שגם אני עוזרת בעצם לבנות, למתאמנות שלי היום, להתחבר למקום הזה, בחזרה להאמין בעצמן, בחזרה להאמין שיש להם ערך עצמי גבוה, הערך עצמי קצת הלך לאיבוד, יש הרבה פעמים דרך אגב בלבול בין ערך עצמי לביטחון עצמי, ואז הן אומרות כן אבל אני צריכה לעשות ככה וככה, אני צריכה לעשות ככה וככה, ואני אומרת להם רגע לפני שאתם הולכות לעשות, ביטחון עצמי יש לכם, הן אומרות לי לא אין לי ביטחון עצמי, אני אומרת להם מה זאת אומרת? אתם קמות בבוקר, אתם מתארגנות? כן. אתם הולכות לעבודה? כן. אתם לוקחות את הילדים? אתם צריכים לדבר על מי שאתם צריכים, אתם עושות פעולות של ביטחון עצמי, ביטחון עצמי זה ברמת ה-doing, זה ברמת העשייה, לעומת זאת הערך העצמי, כשמדובר על החלומות שלנו לצורך העניין, אוקיי? או נגיד לכיוון הייעוד שלי, מה אני רוצה לעשות עם עצמי, זה האמונה שלי, ביכולת שלי, להצליח בדבר הזה שאני רוצה, אם אני לא מאמינה, אז גם אם אני אעשה איזושהי פעולה מסוימת, היא מהר מאוד תלך לי לאיבוד. וזה הדבר מבחינתי, אני חיה את זה, זה למה אני כל הזמן אומרת, תבחרו בעצמכם, נכון. כי אני חיה את זה בשש שנים האחרונות. את יודעת, אני חושבת שאחד מהדברים שאני למדתי בשנים האחרונות, ולדעתי מאוד מאוד, מהרגע שדרך אגב עברתי לישראל, באיזשהו תהליכים שעשיתי, זה היה להקשיב לעצמי, כי אני חושבת שאנחנו שוכחות, כמו שאת אומרת, להקשיב באמת באמת פנימה לגוף שלנו, למה הוא צריך, למה הוא אומר, אם אנחנו פוגשות מישהו, מה הגוף שלנו אומר, האם זה טוב לנו, האם זה לא טוב לנו, האם אנחנו ככה נמצאות באיזה חוויה ומרגישות התרחבות, או שאנחנו מרגישות קיבוץ, זאת אומרת, אנחנו פשוט מנותקות, הרבה מאיתנו, אוקיי, שוב, לא כולנו, בסדר, אבל אני יכולה לדבר על עצמי, זה לקח לי המון שנים, באמת להבין, כשאני עושה משהו, האם אני מרגישה שזה באמת עשייה שאני רוצה לעשות אותה, היא עושה לי טוב, או שזה עשייה שמישהו אחר חשב שעשה לי טוב, ועשיתי כי אני מרצה, וכי אני רוצה שיהיה טוב לאחרים, כי זה האופי שלי. והדרך הזאת להקשיב לעצמך היא מאוד, היא לא פשוטה, וככה רציתי אולי שאם יש לך איזשהו ככה רעיון, שאת יכולה להגיד לנו קצת איך ללמד את נשים להקשיב לעצמן יותר טוב. אז כן, לגמרי. אני אגיד את זה ככה, לצורך העניין נגיד, הייתה לי מתאמנת שעשתה אצלי תהליך מדהים, תהליך של, באמת, היא עשתה תהליך של שנה, והיא הייתה מורה במקצוע שלה. הסיבה שהיא בחרה להיות מורה במקצוע שלה, זה כי ההורים שלה כיוונו אותה למקום הזה, ההורים שלה מאוד האמינו בהוראה, ואמרו לה, לכי, וזה יהיה הכי טוב בשבילך, והיא הלכה עם מה שההורים שלה אמרו, בלי רגע לעצור, וכמו שאת אומרת, להקשיב פנימה. ובתהליך שלנו, מה שאנחנו עשינו, זה באמת, קודם כל, לזהות רגע, את יודעת, הרי זה לא שבבת אחת היא תתנתק מלהיות מורה, אז אנחנו רוצות רגע לזהות לפני זה, איזו תקיעות מתקיימת רגע, בתוך המקום הזה, אוקיי? כשאני מגיעה אליי מישהי, והיא חובה את מה שהיא חובה, ובדרך כלל נגיד, בואי ניקח מישהי שלצורך העניין ברילוקיישן, תכף אני אחזור לדוגמה שהבאתי עם אותה אחת, אוקיי, עם אותה מתאמנת, מישהי שברילוקיישן, ואז היא תגיד, הרילוקיישן הרס לי את הכל, הרילוקיישן, ואנחנו מתייחסות לרילוקיישן הזה, כי הוא באמת ככה, כאל מקדם מעל, זו החוויה שלי, הוא מקדם מעל שלי כרגע, אני מתאימה את עצמי לתוך מקדם מעל, אבל כשאני מתחילה באמת להיכנס פנימה, ואנחנו נשאל את השאלות, אנחנו נגלה שהרבה פעמים כשהן מגיעות לרילוקיישן, גם אותם דברים התקיימו לפני זה, אוקיי? התקיימו בישראל, גם אם זה היה במינון טיפה יותר נמוך, זה עדיין התקיים, זאת אומרת העבודה היא, הפנימית מתקיימת, גם אם היא הייתה בישראל, וגם אם עכשיו פה בתוך הרילוקיישן, פשוט הרילוקיישן מכניס אותנו למעין איזשהו
את יודעת, הוא עושה לנו כזה, כמו איזושהי רעידת אדמה מאוד מאוד גדולה. כן, יש ברור. כאלו שגם אומרים לפי מחקרים, רילוקיישן שווה ערך לאבל או לגירושים, מחקרים, לא אני אמרתי מחקרים שעשו, זה באמת מרגיש ככה, ואז אנחנו שמות את כל הדגש, את כל המיקוד שלנו על הרילוקיישן, ולמה באתי לפה, ואיזה טעות עשיתי, ואני לוקחת, אני זוכרת, אמרתי, אני לוקחת את הטיסה הראשונה שאני יכולה לישראל, אני ממש עשיתי לי כזה, ואז באיזשהו שלב, ברגע שהתחלתי להתאמן על הדברים, ולדבר, להוציא החוצה, הבנתי שזה רגע, יעל, היו גם דברים לפני זה, לפני שאת קופצת על הרילוקיישן, לפני שאת עולה על הטיסה הראשונה, בואי תביני רגע מה קורה. ואחד מהדברים שאני עושה באמת עם הבנות, עם המתאמנות, בנות אני אומרת, עם אנשים, כן. זה באמת להבין איזה תקיעויות כרגע מתקיימות בחיים שלהן, וספציפית אותה, נגיד שאת אומרת עם ההקשבה וזה, אני לוקחת את התרגיל של המחשבות. אוקיי. זה תרגיל שאני עושה עם כל אחת ואחת מאיתנו. אני רוצה רגע לקבל מהן תמונת מצב, בעיקר מישהי שאני עדיין לא מכירה, מישהי שנכנסה לתהליך והיא חדשה. מה את חושבת במהלך היום? בואי נראה רגע מה את חושבת במהלך היום. בואי נעשה רגע איזושהי מעין תמונת מצב, תמונת מבט על כזאת, ונבין רגע, אז היא מקבלת משימה. אצלי עובדות במשימות, יש אצלי שיעורי בית, אני מאמנת, אני אוהבת את השיעורי בית, אוקיי? זה חלק מהמקום של פעם רציתי להיות מורה, אז קיבלתי. כן, כן, יש פה איזשהו משהו כזה. זוכרת, אם אמא שלי הייתה מורה, אז הייתי יושבת ובודקת את המבחנים, ואת יודעת, בצבע אדום, הייתי כזי. הכי כיף לסמן משימות, כן. לגמרי, זה נורא כיף. ועם האנשים, מה שאני עושה זה, בואו אני אתקבל את תמונת העל הזאת של המחשבות שלך, ואני מבקשת מהם, שבו רגע, ותרשמו לי, באותו יום, קחו לכם, מה שזה לא יהיה, וואטסאפ, דף, איפה שתבחרו תרשמו, כל פעם שיש איזושהי מחשבה אחת, שהיא לא מקדמת אתכן, מחשבה מכאיבה, מחשבה שמורידה, תרשמו אותה. ושנייה אחרי זה תרשמו מה הייתה העשייה שלכם לפני אותה מחשבה, כדי שנראה רגע את החיבור. ואחרי זה אני אבקש מהם תרשמו רגע את הרגש, מה אתן מרגישות. עכשיו פה זה טריקי, כי הרבה מאיתנו, אולי אני עכשיו אגלה פה משהו, הרבה מאיתנו לא יודעות רגשות. זה קטע בפני עצמו. נכון. אנחנו לא יודעות רגשות, לא לימדו אותנו לדבר את הרגשות שלנו, וזה אחד מהדברים המהותיים שאני לא מוותרת, גם בתוך מה שאני מלמדת בקליניקה, על הרגשות שלנו, בתוך המודל של תקיעויות שאני בניתי, רגשות, אנחנו מדברות את הרגשות שלנו כל הזמן, אבל איך יכול להיות שאם אני אשאל מישהי, אני אבקש ממנה, תני לי דוגמה של רגשות, נגיד 10 רגשות, זה כל מה שאני מבקשת מהם. הרוב נתקעות לי אחרי 5-6. זה באמת קשה, נכון? זה קשה, אבל בואי, יש כל כך הרבה סוגי רגשות, עכשיו זה מבלבל גם כי זה גם תחושות, אבל יש הרבה סוגי רגשות, אז אנחנו עושות פה גם עבודה על רגשות. אז אני אומרת להם, אתם לא יודעות את הרגשות, תרשמו בגוגל רגשות, תראו, יש לכם רשימה של רגשות, תתחילו לקרוא, תראו למה אתם מתחברות, למה זה, תרשימו את הרגש. ואחרי שעשיתם את שלושת אלו, אני רוצה שתיתנו לי את הדבר האחרון. והדבר האחרון זה תיתנו לי מחשבה מקדמת, חיובית, אחת. משהו, כי מה אנחנו עושות בעצם בתרגיל הזה? אנחנו מתחילות לאט לאט בעצם לשנות את המיינדסט וגם את ההקשבה, כי אם ההקשבה שלי כל הזמן זה הקשבה שהיא מכאיבה ומורידה, אז מה הסיכוי שלי בכלל להתקדם? נכון. אני לא אתקדם לשום מקום, אני רוצה לשנות את המחשבה שלי, כי המחשבה הזאת אני שומעת אותה נון-סטופ, ובאמת נשים מדברות לעצמן בצורה של אני אמא לא מספיק טובה, אני טיפשה, למה עשיתי את זה ככה, אני לא מסוגלת, איזה כישלון, ממש אנחנו מורידות לעצמנו פעם אחר פעם, וזה כן. זה טעות. אני יודעת כל כך הרבה, מודה מעצמי, זה קורה לי מלא מלא פעמים, אבל את חושבת, את אמרת ככה, את נותנת תרגיל למישהי לזהות את המחשבה הלא מקדמת שלה. כן. ואני חושבת שלפני שהתחלתי בכלל להיכנס לכל מיני תהליכים, בכלל לא ידעתי מה זה מחשבה לא מקדמת. זאת אומרת, לא היה לי שמץ מושג שאני אפילו חושבת את הדברים האלה, כאילו מבחינתי זה הייתה מחשבה. אתה יודעת, לא היה אצלי מה זה מחשבה מקדמת ומה זה מחשבה לא מקדמת. את יכולה לתת לי איזושהי דוגמה? של מה? מחשבה לא מקדמת, מול מחשבה מקדמת. זה בדיוק מה שאמרתי עכשיו, מחשבה לא מקדמת זה אני טיפשה. אני לא שווה את זה. למה עשיתי את זה ככה? למה עכשיו דיברתי אל הילד שלי ככה בצורה מגעילה? זו מחשבה שהיא לא מקדמת. עכשיו זה נכון, זה קרה בפועל. אוקיי? זה לא שאנחנו מורידות ואנחנו אומרות לא, זה לא קרה, ואנחנו מתעלמות מזה.
לא, אני רוצה רגע שתתייחסי רגע למחשבה הזאת, כי היא מחשבה כואבת מבחינת הרגש, והרגש שלנו, אנחנו עובדות איתו. אז אני רוצה שתתייחסי, אבל באותה מידה שאני רוצה שתתייחסי, אני לא רוצה עכשיו שזה יפיל אותך. את יודעת, יש לנו את הנטייה הזאת, כאילו לעשות לעצמנו, אני מראה לך כאילו אנחנו עושות כזה כמו איזשהו בוקס לעצמנו, כן. נגיד באמת נשים שנמצאות, וזה דרך אגב, זה התקיעות שנובעת מהלקאה עצמית, מה שאנחנו מדברות עכשיו, אוקיי? נשים שנמצאות בתקיעות שנובעת מהלקאה עצמית, הן אלו שהורסות לעצמם את הבמה כל הזמן, הן לא באמת צריכות את הסביבה. זאת אומרת, אם הסביבה תבוא ותגיד לך, את לא מספיק טובה, את לא מספיק יפה, ולאט לאט זה נכנס פנימה, זאת אומרת, אני שומעת קולות רקע, אני לא מספיק חזקה להדוף אותם, ולאט לאט אני מתחילה להגיד את זה לעצמי. כן. זה נורא נורא קשה. אז כל המחשבות האלו, לצורך העניין, האם את מסוגלת להסתכל על עצמך במראה? יש בנות, נשים שלא מסוגלות להסתכל על עצמן במראה, לא מסוגלות, לא, אין, אני לא מסתכלת במראה, לא מסוגלת לראות את עצמי, למה? כי כשאני מסתכלת במראה, אני רואה את כל מה שלא, וכשאני מסתכלת עליה, אני רואה את כל מה שכן, כן. אבל היא לא רואה את זה, וזה למה כשאנחנו עובדות, אז מן הסתם אנחנו עובדות בזום, ואני רואה את יודעת איך הם, כשאת רואה את הפנים, ואיך הפנים מגיבות, וגם את עכשיו שאת יושבת מולי, ואת מסתכלת וכל זה, אז אני גם מנתחת את המקום הזה, ואז אני אומרת, רגע, אבל בואי רגע נסתכל, ולפעמים אני אומרת לה, בואי רגע נצלם, תסתכלי רגע לעיניים האלו, ובואי רגע נצלם כשאנחנו מדברות על משהו שאת רוצה לעשות, תראי מה קורה לך בעיניים שלך, תראי איזה אושר יוצא החוצה, שם זה בדיוק המקום הזה של להבין רגע את המחשבות האלו, ולהבין שהמחשבות האלו של אני לא יפה, אני טיפשה, אני לא מסוגלת, למה עשיתי את זה, איזה מין אימא אני, כל המחשבות האלו זה מחשבות שמכאיבות, ואנחנו כאילו ממשיכות במהלך היום שלנו, כי היום שלנו הרי נכון, היום שלנו הוא לוגיסטי. כן. אנחנו קמות בבוקר, מתארגנות, לוקחות את הילדים, חוזרות, עכשיו תכף חופש גדול, קייטנה, טטטטטטטה, אוכל, ארוחת ערב, אנחנו, ככה היום שלנו. אבל מעבר לזה, זה הרגש שלנו, זה הנפש שלנו, ושם קורית העבודה, שם מתקיימת העבודה באמת בחדרי חדרים, מה שנקרא. אנחנו צריכות להיות החברות הכי טובות של עצמנו, ובתכלס אנחנו המון פעמים, לא, אנחנו אפילו האיבות הכי גדולות, יוצא לי מלא פעמים להגיד את זה גם באמת לבת שלי, האמת כאילו גם להרבה אנשים מסביבי, אני אומרת כאילו אתם שמים לב איך אתם מדברים לעצמכם, עכשיו חברה הייתה באה ואומרת לכם את אותו דבר, הייתם נעלבים, כאילו אז למה ככה אתם מדברים לעצמכם, אבל את יודעת זה קשה, כי כמו שאמרת זה משהו שהוטמע כל כך הרבה שנים, אנחנו פשוט אפילו לא מזהות את זה. נכון, ואני יכולה להגיד לך אפילו על עצמי, שכשאני תמיד הקשבתי לקולות רקע שלי, והקולות רקע זה, אני באה מבית של, אני הכי קטנה, אני האחות הרביעית, יש 3 מעליי, אחותי בהזדמנות, נספר על זה, היא נפטרה, אוקיי, זיכרונה לברכה, אבל באמת יש משהו בחוויה המשפחתית הזאת, ושוב, לא כרוצים לעשות לך רע, פשוט יש משהו במקום הזה, וזה נורא תלוי גם איפה את נמצאת בהיררכיה של המשפחה, מבחינת אם יש כמה ילדים, איפה את נמצאת במקום הזה, ואת לוקחת, את שואבת לעצמך באמת את התקיעויות האלו, יש כאלו יגידו אמונות מגבילות, יש כאלו שדונים, יש כאלו, עוד פעם, כל אחד והזה שלה, ובאמת הם בתוך תוכנו, כי אנחנו אוספות את זה, כי אנחנו, מה שנקרא look up to הדמויות סמכות שלנו, והדמויות סמכות שלנו, מה, הן לא יודעות? בטח שהן יודעות, הן יודעות הכל, נכון? אמא שלי כביכול כשאני מסתכלת עליה, שהייתי קטנה, יודעת הכי כל. עכשיו היום אני יודעת להגיד שאמא שלי לא יודעת הכל, וזה בסדר, אמא שלי באמת לא יודעת הכל. אבל אני היום בתור אמא יודעת להגיד את זה, רגע, אני רוצה שהילדים שלי יגדלו להיות האנשים שהם רוצים להיות, אוקיי? ואיך אני עושה את זה? עכשיו כל ילד יש לו את הדבר שלו, אז אני היום יכולה לעשות את זה כי יש לי כלים, יש לי כלים, ואני חושבת שזה הדבר הכי גדול, בהבנה הזאת שכשאנחנו בוחרות בעצמנו, ועושות לצורך העניין תהליך, או נגיד את לא חייבת ללכת למישהי מקצועית, את גם יכולה ללכת להגיד לצורך העניין למאיה, שהיא חברה טובה שלך, אוקיי? ואת יודעת שאת יכולה לקבל ממנה לשאוב משהו שיכול לתת לך את התמיכה הזאת, קחי את זה, תשתמשי בזה, כי אנחנו באמת לא יודעות הכל, ואנחנו באמת רוצות לעשות הכי טוב שאנחנו יכולות, אנחנו תמיד עושות כמיטב יכולתנו, זה משפט העל שאני יכולה להגיד, אל תהרגו את עצמכם. נכון. זה לא נכון, זה לא שווה את זה, אתן רק באתם לעולם הזה, כדי שיהיה לכם את הכי טוב, קודם כל לעצמכם, ואחר כך לשאר. קודם כל אתן, אחר כך השאר,
וזה בסדר, כי עובדתית, אתה נתת את הדוגמה של הילדים, את אומרת, אם הילד שלי עכשיו יבוא ויגיד לי, אני לא מסוגל, אני לא יכול, או אני לא יפה, אני תראי איך אני נראה, או משהו כזה, אני אשתגע, מהמם. אני כאילו ממש אשתגע, ואני אחשוב עכשיו מיליון פעם איך אני עוזרת לה לצאת מתוך הדבר הזה שהוא נכנס לתוכו. אני ממש ארצה, ואנחנו רואות את זה בפוסטים שונים של אמהות, הבת שלי ככה וככה, הילד שלי ככה וככה, איך אני יכולה לעזור, איך אני יכולה לעזור. נכון. אוקיי, אז בואו תיקחו כלים כדי שיעזרו לכם קודם כל בשביל עצמכם. אם יש דבר אחד שאני יכולה להגיד זה שכשאני עשיתי את התהליך שלי בהכשרה, עבדתי נטו על עצמי בכדי שאני אוכל להיות היום בנקודה הזאת. ממש, אני ממש יודעת היום להגיד שכשאני עובדת על עצמי, זה גם משנה את כל הסביבה, ולא כאילו שאני משנה אותה פיזית, אלא במה שאני מקרינה, במה שאני לומדת, במה שאני משדרת, במה שאני מדברת, הסביבה שלי גם משתנה. זה ממש ככה. לגמרי, לגמרי. רציתי להגיד כאילו כל זה באמת מתקשר לי לרילוקיישן, ואני תוהה ככה, למה דווקא ברילוקיישן כל הדברים האלה קורים? כי בעצם, כמו שאת אומרת, זה החיים שלנו, זה משהו שאנחנו גדלות איתו, מתפתחות אליו, כאילו התקעויות האלה, הן הולכות איתנו לאורך הדרך, נכון? אז נכון. למה דווקא כשאנחנו עושות את הרילוקיישן, אז זה נהיה משמעותי יותר, או אז אנחנו ככה חוות את זה חזק יותר? אני חושבת שזה אחד רילוקיישן כשלעצמו שוב הוא מקדם מעל בחוויה עצמה, זאת אומרת אני פה ברילוקיישן, הראש שלי מובנה לתוך רילוקיישן. את יודעת, זה מובנה לתוך רילוקיישן, אני באתי לפה עכשיו לשנה, שנתיים, כל אחד מנסה קצת להגדיר, להקל, יש כאלה שמנסות לעשות את זה בשביל המקום הזה, וזה הרילוקיישן. דבר שני זה שבאמת אני חושבת שנשים, זה הפספוס דרך אגב הכי גדול של נשים לפני הרילוקיישן כשלעצמו, הן לא יבואו ויעבדו על עצמן לפני הרילוקיישן. כן. הן חייבות רגע לעבור את המשבר בכדי להגיע לרילוקיישן. עכשיו אני אגיד את זה גם עם כוכבית ליד, יש כאלה שהיום לצורך העניין, אני חושבת אותה עוד פעם, עם המדיה, עם השינוי, אני לפני 11 שנים לא היה את הדבר הזה ככה, ואני בטוחה שתסכים איתי, זה לא היה כזה ברור. ידוע, אוקיי? לא היה את המקום הזה, אבל היום באמת יש כבר איזושהי הבנה, יש את הפוסטים, יש קבוצות, יש יוצר או רילוקיישן למיניהם, יש את האפשרויות וזה נראה כאילו פתוח, ועדיין יותר קל לנו להתעסק עם משהו מוחשי לנו בידיים, יותר קל לי להתעסק עכשיו בלפתוח לצורך העניין גוגל מפות, ולהראות את הבית שאנחנו הולכים לגור בו ואת הרחוב, ולהראות את המשפחה הזאת שדיברנו ואיפה הם גרים וכמה נגיד הם קרובים אלינו, זה מוחשי, זה קל לי להראות גם לי וגם לילדים, אבל בנפש, מה עובר על הנפש שנייה לפני הרילוקיישן, ועובר ים של דברים, זה דרך אגב המיתוס, אחד מהמיתוסים הכי גדולים של רילוקיישן, שהרילוקיישן הוא לוגיסטי, אבל הוא לא רק לוגיסטי, ממש הוא לא בראש רק לוגיסטי, ובראשונה, ממש. הוא בנפש, וזה הפספוס הכי גדול של נשים שלפני הרילוקיישן של עצמו, הן לא בוחרות בעצמן, הן בוחרות, אני צריכה לדאוג ככה לילד, ואני צריכה לדבר ככה וככה, ואני צריכה לסדר את הבעל ככה וככה, איפה אנחנו הולכות לגור, ואיזה ביטוחים אנחנו הולכות לעשות, ואם אני בהיריון, דוגמה שזה הגיוני לחלוטין שהיא תבדוק מה היא צריכה לעשות מבחינת בדיקות, ואיזה ביטוח יהיה לה. נכון. אבל הנפש לא מקבלת את המקום שמגיע לה. לא, ממש לא. אני גם וזה, ראיתי, אני חושבת, כן, הפספוס, מאוד ראיתי את זה כן. עכשיו, ככה באיזו תוכנית שניסיתי לפתוח, ואת יודעת, המסקנה שלי הייתה כמו שאת אומרת, שזה פשוט מקום שהרבה נשים לא מוכנות עדיין להיות שם, כמו שדיברנו בהתחלה, שאת צריכה להגיע במוכנות לאיזשהו תהליך, זה פשוט עדיין לא מוכנות, וזה ממש ממש קצת כמו ההיריון, שאת במהלך ההיריון את מסוגלת מקסימום לחשוב על ההנקה, כאילו יודעת, לא ממש יכולה לחשוב על איך תהיי בתור הורה, מה יהיה אחר כך, איך תתמודדי, אין, זה פשוט לא יכולה. אולי גם זה קצת, את יודעת, זה קצת ביולוגי, כי בסופו של דבר אנחנו עכשיו באיזשהו מצב סטרס, נכון? ולכן אנחנו מתעסקות בעיקר בלוגיסטיקה, בתכלס מה צריך לעשות. ואחר כך אנחנו אומרות, יהיה בסדר, רק שהבעיה היא שלא תמיד האחר כך מגיע, לא תמיד האחר כך אנחנו מטפלות בעצמנו, ואז אני רואה המון המון נשים שמגיעות, ווואלה, גם אני הייתי במקום הזה, לקח לי המון המון שנים, עד שהתחלתי להתייחס לעצמי, ולהבין שקודם כל אני צריכה לדאוג ל-well-being שלי, לנפש שלי, לרגש שלי, לפני שאני יכולה באמת להיות אימא מיטיבה,
ואישה מטיבה וחברה מטיבה להכל, לאנשים אחרים. נכון, נכון. אז... זה פשוט ככה, ואתה יודעת, את אומרת הריון וכל זה עכשיו בארץ, וגם פה אני מאמינה, אני יודעת שכן, יש לך סדנאות הכנה לקראת לידה, נכון? ועדיין, אבל הן טכניות כאילו, יותר. הן טכניות, זה מה שאני אומרת, זה ברמת הלוגיסטיקה, הנפש כאילו פחות מקבלת את התיווך הזה. עכשיו, את אומרת, רגע, אז נכון, כי היא לא עברה את המשבר, אז איך אפשר להכניס אותה לפני המשבר עוד וכל הדבר הזה, ואני אומרת, דווקא כן אפשר קצת לתת את המקום הזה, קצת להוריד את הלהבות, קצת להוריד את העוצמה הזאת של, בואי תתני לך מקום בטוח, לשחרר רגע, כן. לדבר רגע, להוציא החוצה. אני היום עובדת עם מישהי וזה יאמר לזכותה, היא 8 חודשים פה רק, 8 חודשים, והיא אמרה, אין, אני עכשיו לוקחת עזרה. והיא עכשיו לומדת, ב8 חודשים האלו היא באמת היא מתעסקת מן הסתם עדיין, עם הילדים והבית והבן זוג, ואיך עושים, ואיזה סופר, ומה לעשות פה, וזה היקר יותר מה שחשבנו, כל הדברים האלו, את יודעת, אוכלים לנו כן. ממש ככה, זו כאילו אוכל לנו את הראש, והיא אמרה, לא, סטופ, כדור הארץ, אני עכשיו יורדת מהרכבת הזאת, ואני עכשיו בוחרת בעצמי, בשביל לאפשר לעצמי חוויה יותר טובה פה, כי אני מבינה שמשהו קורה. עכשיו שוב, אותם דברים שהיו קיימים בישראל, הם ממשיכים איתנו. זה לא משתנה, זה ממשיך איתנו לפה. אנחנו לוקחים את עצמנו לכל מקום. לגמרי, רק העוצמה משתנה, את שאלת אותי קודם, העוצמה משתנה, הפיק הרבה יותר גדול, כי אין לנו פה גם מערכת תמיכה נכון. בהתחלה. אין לנו משפחה, משמעותי. אין לנו הורים, זה משמעותי, הבדידות היא נורא חזקה, המשמעות שלי, של מי שאני ומה שאני, היא כאילו התפוררה לה ונעלמה ונשארה בישראל, ואז אני אומרת ואני אומרת להן, המשמעות שלכם הלכה איתכן, ארגז הכלים שלכם בא איתכן, אתם פה, אתם בסדר גמור, אתם רק צריכות רגע לעבוד על זה, כי זה דורש מכם איזושהי עבודה שעדיין לא עשיתם, זאת אומרת ארגז הכלים שלכם להפך, הוא הולך עכשיו להתרחב עוד יותר, זה למה לצורך העניין ברילוקיישן הראשון שלו, הגדול, בואי נגיד את זה כך, מישראל לעין ארבור, שם היה משבר מאוד גדול, במשך באמת שנה, כן. אבל אחר כך לאט לאט התחלתי לצאת מזה, הגעתי לסיאטל, כבר היה לי הרבה יותר קל, והגעתי עכשיו לבוסטון, זה בכלל, אני זוכרת שאת שאלת אותי איך זה, נכון. את שאלת אותי איך זה, ואמרתי, תקשיבי, אני מרגישה כאילו אני בסיאטל, זה הרגיש לי כל כך אותו הדבר, זה לא הרגיש לי שונה, ולאט לאט גם עם הילדים, זה עבד, זאת אומרת, משהו שם בחוויה שכשאני באתי הראיתי את המקום הזה של וואלה, זה בסדר, אז גם הם לאט לאט היו בסדר במקום שלהם, גם מבחינת לוגיסטית הבית ספרית, וגם מבחינת החברים, וגם המשמעות של, רגע, השארתי שם את החברים הכי טובים שלי, כי גם זה מה שהם עשו, גם הם השאירו שם חברים מאוד טובים, ולאט לאט זה בסדר, ואת יודעת, כן. עד למעבר הבא. מי יודע? מי יודע, כן. מי יודע? אז... מעניין אותי אם יש איזשהו כלי שאת יכולה לתת ככה לאישה שעכשיו, את יודעת, נמצאת בתחילת הרילוקיישן שלה, ואני אגיד שהיא, נגיד עכשיו, עוד לא במקום שהיא הולכת לאימון, בסדר? לאימון או לטיפול, אבל היא כן רוצה להתחיל לעשות איזשהו משהו, לקדם את עצמה. יש לך איזשהו רעיון, משהו שהיא יכולה לעשות? לקדם את עצמה מבחינת עבודה? לא, מבחינה נפשית, מבחינת מי אני ומה... דבר ראשון שאני אומרת, זה שקודם כל, צאו החוצה, תכירו את האזור שלכם, תכירו את האזור שלכם, תבחרו ללכת גם, אם אתם יכולות כמובן, וזה מרגיש לכם נעים, את יודעת, נורא תלוי איפה אנחנו גרות, ברגל, צאו תכירו. אתם נוסעות באוטו, אתם נוסעות בדרך אחת, הנטייה שלנו בדרך כלל לנסוע באותה דרך כל הזמן, תקחו דרך אחרת באוטו. כי במקום הזה, א' כל כמו שדיברנו קודם, החיבורים במוח מתקיימים, הקישוריות במוח מתחברות, אוקיי? וזה נותן לנו לנטוע את עצמנו בחזרה, מה שנקרא, להרגיש יציבה לאט לאט ככל שהזמן עובר. אם אתן בסופר לצורך העניין, אתן מפחדות הרי מאנגלית, הרבה פעמים נשים מפחדות מהאנגלית או משפה אחרת, עכשיו, אז יגידו לך, אבל מה, הגעת מישראל, את יודעת קצת, עכשיו כן, אנחנו יודעות קצת אנגלית, יש כאלו שיודעות קצת יותר ויש כאלו שיודעות קצת פחות וזה בסדר גמור, אבל את יודעת, אני זוכרת אותי, אני הלכתי בימים הראשונים שעוד הייתי צריכה ללכת לפני 11 שנים לקומקאסט ברגל לסדר את האינטרנט, אני לא ידעתי שום דבר והייתי לבד, רועי כבר התחיל את הלימודים שלו, לימודים מאוד אינטנסיביים והייתי עם עצמי מה שנקרא. את עומדת שמה, את כאילו אומרת איך זה יכול להיות, הרי בישראל את מתקתקת את זה תוך שנייה, אין לך בעיה, ופה את כאילו
איזה מלחיץ ואיך עומדים, ואת יודעת, את צריכה לחכות ופה ולדבר, ובכלל הדיבור הזה כאילו לשבור, זה לא כאילו את שוברת את השיניים שלך, ברור. לא תרתי משמע, אבל את שוברת את השיניים, ואת רוצה שזה יהיה הכי טוב, ואת יודעת מה? דווקא בנקודה הזאתי, לאט לאט הסתדרתי. זאת אומרת, זה נתן לי יציבות, אז אני אומרת תמיד, צאו החוצה, יש את הנטייה הזאת להתחפר בתוך הבית, הרבה פעמים נשים גם בטח היום. שמגיעות, כן, נשים שמגיעות, אם נגיד קודם הם היו יוצאות סבבה כזה פעם, פעמיים בשבוע, את יודעת, הולכות לסופר, מה שלא יהיה, חברה פה, חברה שם, פה פתאום הרבה פעמים חוות גם כאילו קצת מעין חרדה חברתית כזאתי, של אני מעדיפה שלא לצאת, זה מלחיץ אותי קצת להתמודד, העוצמה שלה להתמודד עם הבחוץ, מספיק לי העוצמה של הבית, אז גם עכשיו להתמודד עם העוצמה שבחוץ, הן לא עושות את זה, ואז הן בעצם נשארות בבית, וככל שעובר הזמן זה מלחיץ יותר ויותר, זאת אומרת, אל תיתנו לפחד לשלוט בכם, תשלטו אתן בפחד הזה שמאיר בכם, שעושה לכם קצת לא נעים, מזיז אתכם במקום לא בצורה שהיא טובה לכם, תגידו רגע, אוקיי, תנסו רגע, זה בדיוק המקום של המחשבה הזאת שדיברנו קודם, איזה מחשבה הזאתי, האם זה רעש רגע, האם באמת אני מפחדת, תנו לעצמכם את הצ'אנס הזה, ותצאו החוצה, לכו תכירו אנשים חדשים, אני כבר אומרת, תראי, היום בתקופה של היום היא קצת יותר, אני אומרת, מאתגרת, כי אנחנו יודעות טוב מאוד שלנשים לבוא ולהגיד, מאיפה את, אני מישראל, זה ישר כזה שם אותך באיזשהו, לפעמים חלקנו, לא אצל כולם, כן. באיזשהו מקום כזה לא נוח, כי האנטישמיות עולה, ויש פה את הדבר הזה. אז היום אני אומרת, אתם רוצות להכיר את יודעת, נשים אחרות נגיד, לאו דווקא רק ישראליות, תעשו את זה דרך הכיתה, תעשו את זה דרך הגן, תנסו קצת, תטעמו את המים מה שנקרא, כי ככה זה ירגיע לכם את המערכת עצבים שלכם, וזה יעזור לכם מה שנקרא לייצב את הרגליים שלכם בתוך הקרקע. כן, אני מאוד מתחברת לזה במובן של תנועה, כמו שאת אומרת, לצאת, אז כן. פשוט לעשות משהו שהוא מעבר ליומיום והרגיל שלכם, אם זה תנועה פיזית, ללכת להתעמלות, או אם זה תנועה של לעשות משהו שהוא ליזום איזושהי פעילות, או ללכת להתנדב איפשהו, או אפילו באמת לצאת סתם להסתובב בסופר, פשוט, כמו שאת אומרת, להזיז את עצמנו, וברגע שאנחנו מתחילות להזיז פיזית את עצמנו, גם האנרגיה מתחילה לזוז, ומתוך זה יגיעו עוד דברים. לגמרי, אין, זה תנועה, זה חייב להיות, זה בדיוק הדבר הזה שאני מחברת בין מה שנקרא התנועה, הרי זה עשייה, אני מחברת את זה לנפש, זאת אומרת אני זזה, הגוף שלי מזיז את עצמו, אני לא נשארת במקום הזה, ואני מתחילה לנוע קדימה, לעבר מה שזה לא יהיה, בגלל זה אני אמרתי בהתחלה, הרבה נשים, את יודעת, בהתחלה הן ישר אומרות, רגע, אבל אני מחכה לאישור עבודה, רגע, אני כאילו, נכון, אפשר כבר קודם. מבולבל. אפשר כבר קודם, אל תחכו רק כדי שיהיה משהו, זאת אומרת גם אם אישור עבודה מחכה, בינתיים אתם יכולות לדבר נכון. עם כאלו שנמצאים במקומות עבודה אולי שיעניינו אתכם, אתם יכולות לנסות למצוא ישראלים אחרים שנמצאים במקומות העבודה האלו, תעשו את התנועתיות הזאת, כי זה עוזר לכם לייצב את עצמכם, אם אתם רק יושבות בבית יום אחרי יום, זה לא יעזור לכם, אתם רק תשקעו עוד יותר, ממש. בתוך הדבר הזה של הבית, וזה עוד פעם, נכון. זה בסדר להיות בתוך הבית, אבל אתם גם צריכות לחשוב על עצמכם בתוך התהליך הזה, כי אתם עוד פעם, אתם לא לבד, בעיקר אם אתם באות עם משפחה, אתם לא לבד, יש פה את המקום הזוגי, יש פה את המקום האימהי, יש פה את המקום המשפחתי, בין הבעל לבין האישה, יש פה הרבה דברים שצריכים את ההתייחסות, תבחרו בעצמכם, זה הלבחור בעצמכם פרופר, גם אם עכשיו נכון, אתם לא עובדות בעבודת חייכם, אתם ויתרתם על מה שהיה שם בישראל, זה נכון, זה הכל נכון, זה אתם צודקות, זה לא שאתם לא צודקות, אבל בינתיים. תנסו רגע לפתוח, כן. טיפה לפתוח את החלון, ותראו מה כן אפשרי. בדיוק. וזה לגמרי אפשרי. כן. ואני גם רוצה עוד להדגיש שמה לעשות, הוא יכול להיות גם הכי, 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 הכי קטן. זאת אומרת, אל תסתכלו החוצה על מה מישהי אחרת עושה, כי זה שלה. תעשו מה שמתאים לכן, כל עוד זה מביא אתכן לאיזושהי תנועה. נכון. וואו, את יודעת, אנחנו באמת, זה מרתק, ואנחנו יכולות להמשיך לדבר על זה עוד המון זמן, מן הסתם, כי אנחנו חווינו את אותם דברים. אבל מכיוון שאנחנו מתקרבות לסוף, אז אני רוצה שאת תגידי לי, אם יש לך איזשהו מסר שהיית רוצה להעביר, שוב, משהו שעוד לא דיברנו עליו, לאישה שעכשיו נמצאת בתחילת הרילוקיישן שלה, או שנייה לפני.
אני רוצה שבאמת, אם זה המסר הכי גדול, זה שתאמינו בעצמכם. תרשו לעצמכם להאמין בעצמכם שוב. תרשו לעצמכם לחוות את מי שאתן ומה שאתן, תתחברו רגע למקום הזה, כי אנחנו אלו בעצם, נגיד את זה ככה, הפוגעות הכי גדולות בעצמנו. אנחנו חוטאות לעצמנו, לא באמת הסביבה שלנו, לא באמת הבן זוג, זאת אומרת, יש לנו, תדעת, בין הדברים בין הבן זוג, אפשר גם את זה לסדר הרי, נכון? אבל אנחנו החוטאות באמת הפוגעות הכי גדולות בעצמנו, כשאנחנו לא מרשות לעצמנו את עצמנו, זה דרך אגב אחד מהמסרים שלי בקליניקה, מרשה לעצמי את עצמי, זה הדבר. אני באתי פה לעולם הזה בשביל ליהנות, לא באתי כדי שלא יהיה לי טוב, באתי בשביל ליהנות, לעבור חוויות שהן טובות, עכשיו מן הסתם אנחנו עוברות גם חוויות פחות טובות, זה בסדר, מתמודדות עם הכל, אבל באתי לפה להביא את הבשורה שלי, את המתנה שלי לעולם, ולכל אחד ואחד מאיתנו יש מתנה, לכל אחד יש את המתנות, אבל גם לי, קודם כל זה אני חושבת שזה הדבר הכי גדול, זה אני לא פחות חשובה משאר הסביבה שלי, וכן, תבחרו בעצמכם, זה מה שתמיד אני אומרת, תבחרו בעצמכם. מסר חשוב, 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 ממש לכל אחת. טוב, אז תקשיבי, יעל, אם מישהי רוצה לשמוע עוד, ליצור איתך קשר, איפה היא יכולה למצוא אותך? אז היא יכולה למצוא אותי בפייסבוק, אז תרצי לשים את הדברים, אז תשימי כמובן, פייסבוק, אינסטגרם, במייל כמובן, בפלאפון שלי האישי, ובאתר שלי עוד שנייה מגיע, אז גם האתר יהיה, אין בעיה למצוא אותי באמת. בסדר. אז מי שרוצה, יכולה למצוא אותי בלי בעיה. מצוין. אני מבטיחה לשים את הקישורים לכל מה שאמרת ככה בתיאור של הפרק, ובאמת אני ממש ממליצה, קודם כל, כי אני מכירה את יעל באופן אישי, והיא בחורה, אישה, תמיד אני אומרת בחורה, למה אני אומרת בחורה? זה בסדר, אני אומרת בנות. קיצור, יעל, את אישה מקסימה ומהממת ומוכשרת ויצירתית, ויש לך כל כך הרבה יכולות לתת, שאני באמת ממליצה אם מישהי מחפשת ומרגישה שהיא נמצאת עכשיו במקום, אם את נמצאת עכשיו במקום שאת לא בדיוק יודעת מה את צריכה לעשות, מרגישה מבולבלת, את מרגישה שאיבדת את עצמך, אז בואי, תבקשי עזרה, ויכולה להמליץ על יעל באמת ב100%. ובאמת היה לי ממש ממש כיף, שבאת והתראיינת, וכל שיחה שלנו אני לומדת עוד דברים חדשים, אז זה תמיד טוב. אז המון המון תודה. תודה לך על האפשרות, ועל הזמן כמובן. בשמחה ובאהבה. תודה רבה לכן, המאזינות הנפלאות ויקרות, שהקשבתם לעוד פרק של הפודקאסט נשים מספרות רילוקיישן. אני מאיה חן. אני מזמינה אתכן לעקוב אחריי בפייסבוק או באינסטגרם, להירשם לניוזלטר, להתחבר לקבוצת הפייסבוק שלי ביחד ברילוקיישן, או לקבוצת הוואטסאפ שלי, רילוטיפ, עם מאיה חן. באמת אתם יכולות למצוא אותי בכל המקומות האלה, יש שם המון המון מידע, וכל הזמן יש לי עוד תוכניות שמתחדשות, אז בואו ותבואו וככה תתעניינו. ואני ממש אשמח אם תשתפו את הפרק עם כל מי שיכולה להתערם ממנו, בין אם היא אוטוטו עושה רילוקיישן, או שהיא כבר עכשיו ברילוקיישן, ואפשר למצוא את הפרקים בכל אפליקציה שבה אתם מאזינות. אז המון המון תודה, אני מאחלת לנו ימים טובים ושקטים, שתמיד נמצא את האור בתוך החושך שמסביבנו, ואנחנו נתראה בפרק הבא. אז ביי. ביי.